הילד שלי שכרגע שומר בחברון, חייל לוחם גבעתי, עופר כסיף, מטיף לרצוח את הבן שלי. אז הוא בפנים, ואני, אותי הם פוסלים. הם מבקשים לדכא את זעקת התבוכים. זעקת התבוכים, היום היה טבח ביהודים, הם מחפשים את המפגע הבודד. הם מאשימים אותי בגזענות, כי אני אומר, המפגע הזה יש לו מעטפת. יש אומה רצחנית, אמרתי, שתומכת בו, שאומרת לו, אתה שהיד, שאומרת את נאום השהידים, ובאים לפסול את בן ארי. אז אני אומר לך, תמר זנדברג, שמאוד מאוד שמחת, ולכל החברים שלך, לא מדכאים אותנו. אנחנו זה לא בן ארי. יש כאן דרך, יש כאן דרך של קוממיות יהודית, של מה שאנחנו קוראים עוצמה יהודית. את שמתחבקת עם מחבלים, עם אבו מאזן, עם ארכי רוצחים שטובחים את נשינו וילדינו ומממנים את הרוצחים האלה, את, הדרך שלך היא קצרה. הדרך שלנו היא דרך מנצחת. בן ארי לא הולך מן הדרך. כנסת זה לא סוף של מנהיגות. 6 שנים לא הייתי בכנסת, המשכתי להנהיג, אני אמשיך להנהיג. יש אחרינו דור שלם עם ראש למעלה, למען ניצחון, למען עם ישראל. ומנדלבליט ושי ניצן וכל החבורה הזאת צריכה לדעת שיש סוף לחונטה המשפטית, יהיה פה משפט, אבל משפט צדק.